ותקנה עוד נדל"ן. בטח. זה הייעוד שלך. ברור. אוקיי, למדנו. תודה רבה. קצה המזלג אומר, תודה לך. תודה רבה, סיגל. ניתוח שחזור שד מיידי חוסך לאישה את ההתמודדות הקשה עם עיוות הגוף והפגיעה בדימוי העצמי, וכיום מתבצעים יותר ויותר ניתוחים כאלו. נדבר על כך עם דוקטור יואב ברנע, מנהל היחידה לשחזור שד, המרכז הרפואי תל אביב. שלום לך. בוקר טוב. אז באילו מקרים מבצעים שחזור שד מיידי? היום אפשר יותר ויותר לבצע שחזור שד מיידי. אין כמעט נשים שלא מתאימות לשחזור שד מיידי. כלומר, לבצע את השחזור שד באותו מעמד של כריתת השד. צריך לזכור... זה קורה ממש בניתוח של הכריתה? באותו ניתוח. ולחשוב שהיום אנשים שעוברות כריתת שד שנעשים יותר ויותר צעירות. אנחנו מדברים על ממוצע של נשים בנות 40, באמצע החיים שלהם, באמצע עבודה, משפחה, בני זוג, שצריכה לקבל את הידיעה שיש לה סרטן שד, ובנוסף לזה צריכה לעבור כריתה. מה שמבחינתה יוצר בור גדול בכל מהלך החיים שלה. והשחזור שד המיידי הוא בעצם לא ניתוח אונקולוגי, הוא לא ניתוח מרפא סרטן, אבל זה ניתוח של איכות חיים. לתת לאותה מטופלת איכות חיים שתוכל לחזור בחזרה לדימוי גוף שלה, לשלמות שלה, והיא בעצם נכנסת לניתוח עם השד שלה, ויוצאת מהניתוח עם שד משוחזר. וזה מתבצע על ידי אותו רופא? לא, הניתוח מתבצע על ידי צוות רופאים, צוות של הכירורג שד שעושה את כריתת השד, והכירורגים הפלסטיים שעושים את השחזור. זה עבודת צוות שמתבצעת באותו ניתוח עצמו. ומי הנשים שמתאימות לכך? כמו שאמרתי, יש מגוון רחב של נשים שמתאימות לשחזור מיידי. יש כאלה שלא? יחסית זה המיעוט. אני מתאר לעצמי נשים שיש להן מחלה יותר מתקדמת. אולי עדיף לעשות אצלם שחזור מאוחר. יש נשים שרוצות לחלק את זה מרצונם החופשי, לחלק את הנושא של הכריתה, ואחר כך לעשות שחזור יותר מאוחר, שנים לאחר מכן. לשחזור שד מיידי יש מספר יתרונות. אחד, התוצאות הקוסמטיות יותר טובות בשחזור מיידי משחזור מאוחר. ושתיים, באמת אנחנו חוסכים למטופלת גם ניתוחים, אבל כל ההתמודדות שלה עם נושא של כריתת השד היא יותר טובה, כי היא יוצאת מהניתוח כבר עם שד משוחזר. ולא צריכה לחוות את החוויה של להיות בעצם להסתובב בלי חזה, בלי שד. מה זה אומר בפועל? איך זה קורה? בפועל יש לנו כמה אפשרויות לשחזר את השד. בגדול יש שתי קבוצות, או שחזור בעזרת שתלים, או שחזור מרקמת גוף. וזה תלוי בהרבה פרמטרים, גם במצב הסרטן מבחינת הדרגה שלו, גם ממבנה הגוף של האישה, וגם מרצונותיה של האישה. זאת אומרת, חלק מהרעיון זה לשבת עם מטופלת לפני ניתוח כריתת השד. לדון איתה, קודם כל לבדוק אותה, לשמוע את הסיפור שלה מבחינת הסרטן, ולשבת איתה ולדבר איתה על האופציות הרלוונטיות אליה. כלומר, היום אנחנו מנסים להתאים את הטיפול אינדיבידואלית למטופלת, למצוא את השחזור הטוב ביותר לאישה לפי פרטנית. השחזור עצמו, אגב, יכול למנוע אבחון בשלב מאוחר יותר? היום אנחנו ראינו, יש מחקרים של אלפי נשים שעברו שחזור שד, וראו ששחזור שד ושחזור שד מיידי הוא בטוח לחלוטין אונקולוגית. זאת אומרת, אנחנו לא פוגעים באישה אונקולוגית, וזה מבחינתנו קודם כל הדבר הראשון, לא לפגוע באישה אונקולוגית. אם היא יכולה גם להירפא מהסרטן בעקבות הניתוח וגם לצאת עם שד משוחזר, אז יש לנו רווח כפול. וכמה זמן זה לוקח, פחות או יותר? שוב, זה תלוי באיזה טכניקה אנחנו עושים. כמובן, שחזור עם שתלים זה ניתוחים יותר קלים, יותר קצרים, עם מהלך התאוששות יותר מהירה, וניתוחים מרקמת גוף זה לוקח יותר זמן מבחינת הניתוח והאשפוז. ומה ההבדל ביניהם? שוב, כל אחד יש לו את היתרונות והחסרונות. אין לנו היום שיטה אידיאלית לשחזר שד. כל שיטה יש לה יתרונות וחסרונות, וחלק מהשיחה עם המטופלת זה באמת למצוא את הטכניקה המתאימה ביותר לה. מה לגבי צלקות? הצלקות נגרמות כתוצאה מהכריתה. אנחנו בשחזור שד לא מוסיפים צלקות. אנחנו מנצלים את הצלקות הקיימות מהכריתה, ובעזרתה אנחנו מבצעים את השחזור. כמובן שכל איפה הצלקת תהיה, מה האורכה, באיזה אזור בשד, אנחנו ביחד עם הכירורגים שד, אנחנו יושבים איתם ודנים איתם מה המקום הטוב ביותר. מה לגבי שחזור הפטמה? אז קודם כל יש היום טכניקה של אפשר לעשות כריתת שד עם שימור הפטמה. זאת אומרת, מקלפים את כל רקמת השד ומשאירים את כל המעטפת האורית והפטמה והטרה, ואז עושים את השחזור. במקרה שצריך להוריד את הפטמה והטרה עם השד, אנחנו עושים בערך 3 חודשים לאחר השחזור שד, אנחנו עושים שחזור פטמה, שזה פרוצדורה מקומית, בהרדמה מקומית מאוד פשוטה וקלה. בעודך משוחח איתי, אנחנו רואים קצת תמונות ברקע, והאמת שהתוצאות נראות מצוין, למרות שכיסינו כמובן את הפטמה, מפאת צניעות. זה נראה נהדר, נראה דומה מאוד לשד טבעי.
אנחנו השתפרנו בשנים האחרונות בעקבות גם שתלים חדשים בגדלים וצורות שונות, וגם כל מיני רצועות ביולוגית שאנחנו עוזרים לנו בשחזור. אנחנו רוצים לייצר שחזור יותר ויותר קוסמטי, אסתטי, שיהיה סימטרי לצד השני, מעריך חיים מבחינת השנים שהשחזור מחזיק מעמד, וכמובן ייתן לאישה את האיכות חיים שאנחנו רוצים לתת לה. זה כלול בסל הבריאות אגב? זה כלול בסל הבריאות. אפשר לעשות את זה גם בית חולים ציבורי וגם במסגרת פרטית עם החזר של הגופים האלה, וזה בהחלט משהו שהקופות משתתפות ומבינות את החשיבות של זה. יואב, תודה רבה. בבקשה. רק בריאות. שוב ושוב מטיפים לנו מעל גבי